מחלות לב הן אחת מסיבות המוות המובילות בישראל ובעולם, וזאת בשל אורח החיים המודרני. על טרשת עורקים, תעוקת לב והתקף לב בסרטון הבא. מחלות לב הן הגורם השני בשכיחותו לתמותה בעולם המערבי במהלך השנים האחרונות, לאחר שהם ויתרו על הבכורה במהלך השנים האחרונות עקב ירידתם למקום השני לאחר סרטן ומחלות אחרות. מה הם בעצם מחלות לב כליליות? מחלות שמאגדות בתוכם שתי תסמונות גדולות, תסמונת אחת שהיא התסמונת התעוקתית, מה שנקרא תעוקת לב. זהו מצב שבו לאחר מאמץ גופני, בדרך כלל קבוע, החולה, האדם, נאלץ לעצור, ולפעמים בגלל כאבים בחזה או קוצר נשימה, פשוט לעצור ולחכות עד שהכאב יעבור. מה הסיבה לתעוקת לב? הסיבה לתעוקת לב העיקרית היא תהליך שנקרא טרשת עורקים. זו צניחה, או צמיח, בעצם של שומנים בדופן העורק, הצטברות שלהם איטית לאורך הרבה מאוד שנים, שגורמת לכך שהקוטר הזרימה הולך ומצטמצם בתוך העורק, ונוצר מצב שבו יש חוסר איזון בין תצרוכת החמצן של הלב לבין כמה דם יכול לעבור. בזמן מאמץ גופני כמובן נוצר מצב שיש חוסר איזון, הלב לא מקבל מספיק חמצן כפי שהוא צריך, ואז מופיע כאב בחזה שהוא בדרך כלל תעוקתי באופיו, לוחץ כמו מסע מסוים או לפעמים תחושה של דקירה או אפילו שריפה, ונאלץ לגרום לחולה או לאדם להפסיק את הפעילות הגופנית. בצד השני של הספקטרום יש את התקפי הלב. התקפי הלב הם הביטוי היותר חריף של טרשת עורקים. זאת אומרת, מעבר לתהליך של השומנים וההצטברות שלהם לאורך דופן העורק, נוצר מצב שבאחד מהאזורים, באחד מעורקי הלב, קיימת התקייבות, קיימת יצירה של איזושהי שריטה או נזק בדופן העורק, והנזק הזה גורם לכך שיש התווצרות של קריש דם. קריש דם הזה, בעוד שטרשת העורקים לקח לה הרבה מאוד שנים להתפתח, במקרים האלה של התקפי לב נוצר קריש דם שמתפתח במשך שעות עד ימים. קריש הדם הזה חוסם לחלוטין את זרימת הדם ללב, ועל ידי כך גורם לכך שנוצרת מצוקת חמצן ללב, והיא באה לידי ביטוי בכך שהבן אדם מרגיש בדרך כלל כאב חד מאוד בחזה, מופיע בזמן מנוחה, ולא יכול לגרום לו ברוב המקרים לעשות שום דבר חוץ מאשר לחשוב על ניסיון להזעיק עזרה. השינוי לאורך השנים האחרונות שקרה בטיפול במחלות לב נבע בעיקר בטיפול מה שקורה לאחר שהחולה קורא לעזרה. המודעות לסימפטומים, המודעות לגורמי הסיכון, המודעות לטיפול יכול לגרום לכך שאנחנו בשנים הקרובות נצליח להפחית עוד יותר את התמותה מהתקפי לב, על ידי כך שנכיר היטב את המשמעות של הסימפטומים והסימנים שיכולים להיות קשורים להתקפי לב.